יוטיוב, היום אני הולך להביא לכם מיקמק נדיר מאוד, מנוי. יש לו את כל החולצות והרבה שערות, בערך כל האביזרים שלו זה בערך 935. וטוב, בואו נתחיל. טוב, המיקמק הזה הוא ממש נדיר. יש לו את המסכה המטושטשת הזאת של טלוויזיה, זה ממש נדיר. יש לו את הקוקוג'יקי הירוק, יש לו הרבה מאוד דברים. טוב, שם שלו הוא ככה. טוב, אז השם שלו זה מישמיש 253, סיסמה שימשים 777. שנייה רגע, תיכנסו למיקמק. אם לא יעבוד עליכם הסרטון, כנסו למיקמק. רק אם זה לא נכנס, תחזרו שוב לסרטון הזה, אוקיי? טוב, מי שחזר, אז עבדנו עליך.